שלום, כאן אלעד, מייסד שותף בחברת enlimi.com. רציתי לשתף בחוויה המעולה שהייתה לנו עם דיג'יטל פרטנרס. כשפנינו לדיג'יטל פרטנרס, היינו זקוקים לאתר שישקף את המקצועיות ואת הניסיון הרחב שלנו מעל 20 שנים לכל אחד בעולמות המחירות המורכבות, בכל התפקידים. ורצינו לשקף אתר שיתחיל מגובה 30,000 רגל ולא מגובה של 10,000 רגל. דיג'יטל פרטנרס היו קשובים, עיצבו לנו את האתר, הבינו את הצרכים שלנו ויצרו אתר מקצועי ומרשים ביותר שעזר לנו להגיע ללקוחות חדשים ממש מהר. בנוסף פנינו לדיג'יטל פרטנרס כדי שיעזרו לנו עם המיתוג של החברה, עם עיצוב הלוגו וכו'. הייתה לי סקיצה ראשונית והיה לי חשוב לשמר את הקווים הכלליים שלה. בין המעצב לקח את הסקיצה הראשונית ושיפר אותו בצורה מדהימה ויצר לוגו זכיר, קליט, עם צבעים נהדרים, והמיתוג באמת הפתיע אותנו בצורה מדהימה. אני ממליץ לכל מי שמחפש שירותים דיגיטליים שיפנה לדיג'יטל פרטנרס, לא תתאכזבו.